נשרק. אם כן, האם קמעות מזל עוזרים לנו? מחקר מידת האמונה שלכם במזל עשויה לעתים אף לקבוע כמה מצליחים תהיו. המחקר קושר בין אמונה במשהו למוטיבציה לבצע במידה מרבית. אנשים שרק מגדירים את עצמם קמעות מזל נוטים ליהנות מהטבות רבות. בעצם מועברים, אתם מאמינים במזל, אז אתם גם עובדים יותר בשביל שהמזל יקרה. זה קצת פלסבו. כן, אריה, אני רואה שאתה רוצה נורא להגיד את זה. אני רוצה, יש פה שתי פרנקיות, אתה פותח איתי על קמעות, דבר איתם. כל זה חיכית, אה? אתה יודע מה? כל ההפסקה אומר, אני רוצה לפתוח, אני רוצה לי לפן שזה. אם לא הייתי יודעת שהאשכנזים מחזיקים באמונות קיין נהרוי, בעוצמות הרבה יותר גבוהות, ממני הערבייה, הייתי נעלבת. אני מלך האמונות התפלות. איזה אמונה יש לך? תקשיב, אני פעם בדצמבר, חבר שלי לירדוף בבני ואני הגענו בקור של 7 מלות בירושלים עם מכנסיים קצרים כי הפועל לא הפסידה. אז התחלנו את העונה באוגוסט עם מכנסיים קצרים והפועל לא הפסידה ולא הפסידה ולא הפסידה, אז המשכנו, וברור שזאת אמונת תפלה נכונה. וניצחתם? כן, בטח. אה, ניצחתם מבין... לא זוכר, לא משנה. כן, גלית, יש לך אמונת תפלה? אני לא חושבת, יש לי מיליארד, ואני לא חושבת שאנשים שיש להם אמונות תפלות... יש לי אמונת תפלה נורא מוזרה בסופר. מה זאת אומרת? אבל זה היה לפני חוק השקיות. שאם אני לא מצליחה להכניס את כל המוצרים לתוך כל השקיות לפני שאומרים לי מה החשבון, משהו עומד לקרות. וואו, אתם צריכים לראות אותי בקופה. זה לא אמונת תפלה. אני אתן לך טלפון אחרי התוכנית. זה כדורים, את אומרת. זה מגן עליה, כי אין דבר יותר מעצבן בסופר מאנשים שלוקח להם 9 שעות למלא את השקיות. אז תחשוב, גלית, מישהו ברור, אתה אומר, בונה, מי זאת האישה המופלאה הזאת שחוסכת לי פה את הזמן בתור? בדיוק. מצד שני, היא גם מקצרת את הזמן שאני אגיע הביתה להשכיב את הילדים וזה. לא, לא נכון. זה יוצר פה אנרגיה חיובית, כי אומרים, תראו איך היא עובדת. תשמע, תראו, ברור... שום דבר, היא בתחרות עם עצמה, איזה אנרגיה חיובית. אבל אין אמונות תפלות. אז זהו, לי אין אמונות תפלות. לא יכול להיות. כלום? לא מכירה בן אדם כזה. אין לי. כלום? לא קרה לך שאת עומדת לפני רמזור ואת אומרת, הנה עכשיו הוא יתחלף, משהו טוב יקרה? מדליק סיגר, תבוא אוטובוס. את יודעת מה? וזה קרה ולא קרה שום דבר טוב. אז מה? אין לי אמונות תפלות. את באת כאילו לבוא... אבל לגבי המחקר הזה, אני בהחלט מסכימה עם זה, שכשאדם מאמין במשהו, הוא גם באופן לא מודע ובאופן אנרגטי ובקרמן מכוון אותו. זה הפלסבו של החיים. זה לא פלסבו, זו אמונה. לא, פלסבו זה דבר אמיתי, כי הרבה פעמים נותנים פלסבו ואנשים מבריאים. כי בסוף בסוף הקשר גוף נפש. ובסוף זו השאלה הגדולה. האם אתה מאמין ביצור שהוא כולו מטריאליסטי, בשר וחשמל? לא, האם אתה מאמין שאתה איזה כל... לא, לא, או שאתה מאמין בגוף נפש. אני אין לי חתולים שחורים, יש לי חבר דמיוני, ארטשסחטה, תכירו. הוא לא מרשה לי להגיד מה...